שלום לכם, אנחנו כאן בחדשות עם רון. אני מארח פה שחקן חשוב בבאר שבע, גל בריון, שמשחק התקפה. הנה הוא. שלום לכם. הוא בא להתארח אצלנו, כי אולי מחר יהיה לנו משהו סתם. יהיה לנו עונה שנייה של חופשה בצפון, מזמן לא עשינו את זה. מחר, טוב, גיליתי להם, אני אגלה גם פה. אנחנו הולכים למרכז קנדה, אנחנו לא יודעים. אתם יכולים את זה גם לבדוק בערוץ שלי, כן. שקוראים לו גליב 1401. זה בשמחה, אתם יכולים לבדוק, אין לי שום בעיה עם זה. וככה, אם נצליח אז נצלם לכם את כל מה שנראה שם. מחר ב5:30 בברכה שלנו יהיה מסיבת קצף. כל מיני דברים. ולי יש גם יין, אבל אמיתי. יש לו יין אדום, לי יש יין לבן. אמיתי. אמיתי. תסתכלו, לשפוך לך? לא. שפוך לי. אמיתי. חכה, לא רואים טוב. אמיתי, שחור, ולא לבן. אדום, מפגר. אדום. ולא לבן, יא קוקסינל, אתה לא יודע לשתות. זה לבן. נו, נכון. זה בכלל לימונדה. לא. אז זה מצרימונים. זה מצרימונים וזה וזה לימונדה. טוב, אנחנו נתראה איתכם. אנחנו נתראה איתכם מחר, בדיוק, אולי באותה שעה. ואנחנו מסיימים עם החדשות עם רון.